חודשים ארוכים שמענו על כאבי הבטן של אורבך. אתה גאה שפירקת את הממשלה? גאה זה מילה חזקה מדי. אני חושב שעשיתי את הדבר הנכון. זה היה תהליך. אני יותר קל לי להגיד איפה הייתה הנקודה, הנקודה הארכימדית שממנה הכל התחיל לזלוג לכיוונים מבחינתי בעייתיים. הנושא של הנטיות בנגב. הממשלה התקפלה וניהלה מסע ומתן עם מי שפרה, עשה פרעות שם, תחת אש. אני חושב שפה היה צריך לעצור את זה. חבר הכנסת אורבך, האם אתה שוקל להתפטר מהקואליציה? אבל אורבך לא פרש מהקואליציה אחרי משבר הנטיעות. הוא לקח את הזמן. הייתה כזאת תקופה של חיבוטי ניר אורבך. זה לא חיבוטי ניר אורבך. תקשיבי, זה נחמד להגיד, אני לא התחבטתי. אני ידעתי שזה צריך להיגמר. אני פשוט הייתי מול ראש הממשלה בתהליך. כמה שנים אתה מכיר את בנט? 10 שנים. אתה מחבב אותו? כן. בוקר טוב, שבוע טוב לכולם. אני חושב שפה אפשר היה להתנהל אחרת, אני גם אמרתי לו את זה. אני לא חושב שהרבה אנשים היו מסוגלים לעמוד ולהגיד, ראש הממשלה, העסק נגמר, אני פה לא יכול להישאר. וזה היה צריך את הזמן שלו. וככה אמרת את זה? ככה אמרתי. אז הודעתי שאני לא אצביע השבוע, אבל שבוע הבא אני מצביע בעד פיזור הכנסת. כאן הוא הבין ש... ואז הוא עשה לך טריק, נכון? הוא עקף אותך. ואז הוא עשה מעשה פוליטי. לא בעצם נשברת בגלל הלחץ של ההפגנות? אף אחד, אני לא מאחל לו את זה, בסדר קודם כל. ושאף אחד לא עמוד בניסיון הזה. תקום, תצטרף משיכה! בסוף האנשים שהיו לי מחוץ לבית זה אנשים שהם אני, כאילו הם כמוני. אז כן, אז זה מורכב. היו אנשים שהפגיעו מחוץ לבית? חלק מהם כן. שהכרת? כן, חלק מהם גם ביקשו ממני, כאילו שאלו אותי אם זה בסדר להגיע. ובסוף זה אבא שלי, איפה שהיא הפרדה בין הבן אדם שהוא בחוץ לבין... אל תבכה. משתפים פה, זה לא... זה לא מסובך, זה לבחור בין טוב לרע. החודש הזה האחרון שהייתי בו מאוד מאוד רזיתי איזה 7-8 קילו, מלחץ. אם יראו אותך ואז יבואו לך לדלת לפה, אז אתה נכנס משם. ואז בבוקר שאתה יוצא, אתה נכנס מהר לאוטו ומוצאים אותך. היה? מבין אבל את מי שאומר, אז למה אתה עובר לצד שלהם? לא, אבל זה לא הצד שלהם, זה הטעות. זה לא הצד שלהם, זה לא שאני מחר הולך להתפקד לציונות העתיד, או את יודעת מה? זה ההתלבטות שלי, גם חלק מההתלבטות, האם המקום שלי כן או לא בליכוד. לכאורה, לאורבך יש התחייבות מהליכוד, גם אם רופפת. הייתה לי פגישה עם הדרגים הכי גבוהים בליכוד בנושא של מה מדובר. הם דובר על זה שאין התחייבות, אבל כן יש איזשהו רצון... והסכמות והבנות לנסות לתת תפקיד של שר בממשלה הבאה. אני גם בפוליטיקה, אני יודע שהרבה פעמים דברים לא מתממשים, גם אם אתה מתכוון אגב לעשות אותם. והם מתכוונים? אני לא יודע, הם אומרים שכן, אני לא יודע, אני כן מאמין להם, אבל אני לא תמים, בסדר? נתניהו צריך להיות ראש הממשלה? כן, כן, בעת הזאת נתניהו צריך להיות ראש הממשלה. וזה כנראה השינוי המהותי שעבר על אורבך. נתניהו לא מושחת? קטונתי מלהגיד, בסדר? זאת אומרת, יש היום את ההליך הפלילי בבית משפט, ואני באמת מאחל לו מכל הלב שיצא מזה. לא, אני חושב שלאף אזרח במדינת ישראל לא נח לשמוע עדויות כאלה. אבל בסופו של דבר, אם זה נכון או לא נכון, אני קובע. בית משפט יקבע, ולפי זה... אולי הייתי צריך לעשות דברים קצת אחרת, כדי שהמחירים לא יהיו כאלה גבוהים. אולי הייתי צריך לתת מכה על השולחן פה, אולי... אז במובן הזה אני אומר, כן. אני חושב שאנחנו צריכים להתנצל. אנחנו צריכים לבקש סליחה. שזה חלק מתהליך, בסדר? אז אני לא יודע מכל איזה חזרה בתשובה. אבל לבוא עכשיו להגיד בכל נקודת זמן, אני עכשיו הייתי פה פושע ועכשיו אני צדיק, זה לא. אני כן חושב שהיו דברים שאפשר היה לעשות אחרת. עכשיו גם יושבת ראש סיעתו, הוא מצפה לעשות תשובה ולהתפטר מהממשלה. היא צריכה לקבל החלטה שהיא הולכת על מלא לגוש הימין, בראשות נתניהו. אגב, אני חושב גם שזה אומר מבחינתה שהיא צריכה לעזוב את הממשלה. זה הדיסוננס הזה לא יכול להמשיך עוד פעם? להמשיך להחזיק? לעזוב עכשיו. לעזוב עכשיו, ברגע שהיא מחליטה שהיא הולכת לדבר הזה. אז לאן פניו, גם אורבך לא יודע. אם לא יסתדר, אז ללכת למקום אחר מחוץ לפוליטיקה, זה אופציה בהחלט שאני אחיה איתה טוב מאוד. אולי הוא הנציג האמיתי של כל מה שהשתבש בממשלה, ואולי שכמותו הם המפתח לממשלה הבאה.